טוב, אנחנו מוכנים, פרסנו פה ניילונים כדי לעבוד בצורה מסודרת. נפעיל את המכונה, נראה שהיא פועלת. נעשה טסט. טוב, זאת המכונה, איתה אנחנו נתיז את החומר. זה החומר, עכשיו אנחנו נערבב אותו. כדאי לערבב את החומר לפני שאנחנו מתיזים אותו. אז רגע, אני אוריד את הכפפות שנייה אחת ברשותכם. אני רוצה להגיד עוד הפעם בנושא התשלום. שנייה אחת. על החומר הזה לשלם החל מ-100 שקלים למטר, לא כולל מע"מ. על החומר הקודם אפשר לשלם 150 שקלים למטר, אלא אותו חומר, כמו שאתם מקבלים אצל כל הקבלנים, את אותו חומר, 150 שקלים למטר, לא כולל מע"מ. אל תשלמו 200, 200 זה יקר, לא לשלם, רק 150.